מלך שבאת איתי. יש לך הכל כפר. סליחה, סליחה. יש פה שלט. יש פה שלט. גם פה יש שלט. תכבד, זה לא שלט תעשו אותנו בעייתים. מי בעייתי? תקשיב, לא נותנים לאמץ ילד לבעייתים. אל תדאג. מני גוזלן, לחדר 103. פה זה אנחנו. איפה זה? הנה פה, כנס. שלום. תגיד, אי אפשר לעשן אצלך פה? די, מסוגל. לא, שנייה אחת. טוב, אז בגדול המדיניות בארץ היא לא לאשר אימוץ לזוגות חד-מיניים. לצערי, לי אישית אין שום דבר נגד. באמת. זה בשבילך. אז? אני לא יכולה לקבל את זה. קבל את המצלמה.